בחודשים האחרונים אנחנו רואים לצערנו בעוצמה רבה איך רבבות מאזרחי ישראל באים לכל לוויה של חיילי צה"ל כדי לחלוק להם כבוד, גם אם הם אינם מכירים אותם. אזרחי ישראל מתגלים בעת הזאת במלוא אנושיותם וחוסנם, מגיעים לכל חלקה צבאית ברחבי הארץ מתוך הערכה עמוקה למי שלחמו ומסרו את נפשם למען מדינת ישראל. אדוני היושב ראש, אין זה סוד כי כאשר חוקק חוק בתי הקברות הצבאיים, המטרה הייתה לייחד בית קברות לחיילים, אלא שלאורך השנים המציאות השתנתה. בשנים האחרונות וביתר שאת בחודשים האחרונים העורף הפך לחזית, וגם כוחות הביטחון האחרים במדינת ישראל שותפים גם הם למאמץ המלחמתי. הם נלחמים, הם מצילים חיים, הם מסכנים את חייהם בכל מקום שאליו הם נדרשים, וכיום בבית הקברות הצבאי זוכים להיקבר גם שוטרים, גם סוהרים, אנשי שב"כ ומוסד. אבל אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, אם בהתחלה הזכות הורחבה רק לאנשי כוחות הביטחון שנפלו בעת מילוי תפקידם, הרי שכיום מעמדם של אנשי כוחות הביטחון להוציא את לוחמי האש זוכים למעמד שווה לחיילי צה"ל. לוחמי האש, אדוני היושב ראש, נשארו מאחור. לוחם אש שנפל, גם אם זה בעת מילוי תפקידו, לא זוכה להיקבר בבית הקברות צבאי. אני מניח שתסכים איתי, אדוני היושב ראש, מהיכרותנו הקצרה, ואני חושב שיסכימו איתי גם כל חברי הבית הזה, שלוחמי האש המצוינים הללו שמסכנים את חייהם בהצלת חיי אדם, ראויים לכך שמדינת ישראל תכיר בזכותם להיקבר בטקס ממלכתי בבית קברות צבאי.